דן לבני, צייר נולדתי בארץ ומצייר הרבה מאוד נופים בארץ ובעולם. לימדתי הרבה מאוד שנים בתיכון עירוני ה' בחיפה. אני מלמד היום קורסים בבית יד לבנים ויש לי הרבה תלמידים מפוזרים בכל הארץ. הציור הזה שאנחנו רואים פה הוא ציור שמוקדש לג'ורג'יה אוקיף, ציירת אמריקאית שציירה בניו מקסיקו. אני ביקרתי שם אצלה בסטודיו, היא כבר נפטרה אבל הסטודיו קיים שם, וציירה את המדבר, וזה מאוד מצא חן בעיניי. אז עשיתי סדרה של ציורים בעקבות הציירת ג'ורג'יה אוקיף. חוץ מזה, אני מצייר כל החיים, הרבה זמן. אני בוגר בצלאל, ויש לי הרבה מאוד תלמידים מפוזרים בארץ ובעולם. ולמדתי גם בבוסטון וגם בלונדון, והציור הוא מרפא לנפש לכל בן אדם. לדעתי, הרבה מאוד אנשים יכולים לצייר וליהנות מהציור. אולי הם לא יהיו ליאונרדו דה וינצ'י, אבל הם יכולים בשקט ליהנות מתהליך הציור. ותודה רבה לכם. אבל יש לך את הסטייל שלך, איך זה באמת נולד את זה. פה אנחנו רואים ששנה ככה... ריאליזם פנטסטי. כן? אני מסתכל על הנוף, כן. ואחרי זה אני עושה דברים שהם קצת יותר משוחררים, יותר מרחפים. אני צריך את האוויר של ואת התנועה. חשוב מאוד שבציור יהיה תנועה. ציור זה דבר דומם, הוא עומד. זה לא מוזיקה שככה. ואני חשוב לי מאוד בציור שתהיה תנועה. אז בהרבה מאוד מהציורים שלי זה מתחיל מהטבע, ואחר כך זה רץ ומסתובב בחלל של העולם. זה משהו אבסטרקטי, למשהו אבסטרקטי לא. זה לא בדיוק אבסטרקטי, זה ריאליזם פנטסטי. נוגע בסוריאליזם קצת, אבל זה פשוט לצאת מתמונה שאתה יכול לצלם במצלמה וללכת קצת לאיפה שאתה מתחשק לך. והכיף הגדול הוא שמצד אחד יש דברים ריאליסטיים, מאוד ריאליסטיים, שאני רואה בשטח, מצד שני זה תנופה לכל החלל, לכל היקום. זה אני, מה לעשות? אני טועה או לא שאתה הרבה נסעת בעולם. בעולם וגם הפלגת? אני רוצה להגיד לך שבעולם כשאני נוסע אני לוקח את בלוק רישומים, ואני תמיד עושה רישומים. בעקבות הרישומים אני עושה ציורים. ואת הרישומים אני עושה תמיד בשדה, בנוף, בתוך הבהרים, בעמק, במדבר, בקניונים, בכל המקומות האלה. פשוט אני אוהב את זה. אז אני עושה את זה.